אנחנו לעניין אחר, הפעוטה אלטה פיקסלר בת שנתיים נותקה ממכשירי הנשמה ונפטרה בעקבות החלטת בית המשפט העליון בבריטניה. קודם לכן היא הושפזה במשך תקופה ארוכה עם נזק מוחי בעקבות סיבוך בלידה שלה. בני המשפחה שלה נאבקו כדי להביא אותה ארצה בניסיון למנוע את המטתה. זה לא הלך. אנחנו עם הרב יובל שרלו, שלום לך. שלום וברכה. ראש תחום אתיקה בארגון רבני צוהר. בישראל זה לא היה קורה. לא, זה גם נגד החוק וגם נגד האתיקה היהודית, שלא עושים פעולות אקטיביות לנטילת חיים של בן אדם. אתה יכול, אני אשאל אותך שאלה קשה, אתה יכול להתחבר לטענה של בית המשפט הבריטי, גם אתה לא מסכים איתה, אבל להבין אותה שאומרת, זו טובת הילדה? אני לא מכיר דבר שאני לא יכול להתחבר אליו. יש דילמה, הדילמה היא לשני צדדים, אבל ההכרעה הערכית, היסודית היא שחיים הם מעל שאלת אם אתה מודד אם היא כן תאכל, לא תאכל, מה היא תאכל וכדומה, והחיים הם מעל לכך עד השלב שבו אדם בכל מקרה מת או גוסס ואתה מנסה להפריע את מותו, וגם זה אסור לעשות על פי האתיקה היהודית. על מה יושבת הגישה היהודית שאנחנו מדברים עליה עקרונית שאומרת חייבים להילחם בכל מחיר על כל שניית חיים? אין גישה כזאת, זה מה? לא נכון. יש גישה שהגישה היהודית בהחלט אפילו אוסרת כשאדם נפטר ובתהליך פטירה מן העולם, לעשות פעולות לעצור אותה. והאתוס הזה שצריך להילחם על כל שנת חיים הוא לא נכון. הגישה היהודית רק טוענת, יש דברים שאנחנו רשאים לעשות, ויש דברים שאנחנו לא רשאים. אנחנו רשאים להסיר מונע, מה שנקרא, כלומר, להפסיק להפריע לו למות, אנחנו חייבים, אבל ליזום פעולה אקטיבית כדי לקצר חייו של אדם, הדבר הזה אסור, וזה הגבול המאוד ברור. למרות שבהרבה מאוד מובנים, זה בעצם כמעט אותו דבר, לא? לא. לא, בהחלט, גם אם אני יכול להציל או להאריך חיים של מישהו, ואני עומד לצידו ואני לא עושה את זה, והוא היה מת בכל מקרה, זה דבר שאתה רשאי לעשות, ואולי אפילו חייב לעשות בתנאים מסוימים. אגב, זאת הסיבה שאנחנו בצוהר הקמנו את מערכת הייעוץ הזאת למשפחות שנמצאות בשלב הזה, הרבה משפחות, ברוך השם, נמצאות, בעיקר עם הורים מבוגרים, לקבל את לייעץ ולעזור לקבל את ההחלטה. אז עוד רגע נדבר, רב שלו, על המיזם הזה, אבל תנסה לצייר לי את הקו, את הגבול, באיזה מקרים אתה תגיד לא להאריך חיים? כאשר אדם גוסר, או אדם קרוב למותו, חסר, אין טיפול אפשרי, וכדי להציל את חייו, צריך להנשים אותו, או צריך לעשות החייאה, או צריך זה, ואין אופק רפואי, אני, לא רק שאני אגיד שמותר להרפות, אלא אני חושב שחייבים להרפות. מה זה אין אופק רפואי? יכול שאתה יכול להחזיק את האיש חי עוד שנים? זה לא אופק רפואי, זה מה שקרה עם אריק שרון. אבל אופק רפואי זה אומר מה, להבריא אותו? לא להבריא אותו לפחות. חולים, אפילו חולים קשים, וחולים לחיות הרבה שנים. לחזור, אופק רפואי, פירושו של דבר, לחזור לתפקוד, לחזור לאיזשהו סוג של תפקוד. אבל לא, אבל אני בכוונה מנסה לחדד מה זה איזשהו סוג של תפקוד. יש ספקטרום רחב של איזשהו סוג של תפקוד. אני אומר, אם לא היה נעשה טיפול רפואי, ואדם נמצא בשלבים האחרונים של חייו, והוא גם סובל, חייבים להניח לו להיפרד מן העולם. אם אדם צריך, בעצם הוא חי, ואתה מבקש לעשות פעולה אקטיבית כדי לקצר את חייו, הדבר הזה אסור. דיברת על העניין של אתיקה יהודית, אנחנו נוטים להסתכל על האתיקה כאלה, זה מין משהו אוניברסלי. אתה אומר שזה לא. יש אתיקה, יש אתיקה ויש אתיקה יהודית. לא מדויק. יש אתיקה אוניברסלית שבה כל העולם נמצא, בה שופט כל הארץ, פשט שבוע. שופט המשפט העליון בבריטניה, אני בטוח משוכנע שהוא נקט במשהו, במהלך מאוד אתי. לגמרי. שאתה אומר עליו זאת לא אתיקה יהודית. נכון. אז לכן אני אומר, יש יסודות אתיים כלליים, ראה פרשת השבוע שלנו, השופט כל הארץ לא יעשה משפט, אתה לא יכול לדון מישהו שלא בצדק וכדומה. ויש באתיקה מושגים תרבותיים לוקליים, אגב, לא רק בתחום הרפואה, הגדרת לשון הרע באתיקה היהודית שונה מהגדרת לשון הרע בעיתון טיימס. כן, דיברת על המיזם הזה של צוהר, שאתה עומד בראשות צוהר עד 120, אתם מעניקים ייעוץ בעצם למי? למשפחות שהמערכת הרפואית זורקת עליהם את ההחלטה בגלל העיקרון האוטונומיה של החולה והמשפחה, והמשפחות האלה בדרך כלל הרבה מאוד בני אדם לקראת המוות ולקראת מפגש עם אלוהים, הם מאוד רוצים לדעת מה עמדת היהדות, ואנחנו, יש לנו מיזם שנקרא צוהר ל-120 שנה של רב ועובדת סוציאלית שביחד עם המשפחה, עם הצוות הרפואי, כולם ביחד מייצים למשפחות מה לעשות. תן לי דוגמה או שתיים לדילמות כאלה שמשפחות מתמודדות איתן. הרופאים אמרו לנו שאבא עוד מעט יקרוס, והם שואלים אותנו כן לאנשים או לא לאנשים. מה לעשות? או אמא דמנטית לחלוטין, היא כבר לא אוכלת,
הרופאים אומרים או זונדה או פג, מה לעשות? ואנשים צריכים, הם צריכים פה רב? הם לא, הם צריכים פה, הם רוצים פה. קודם כל, כל אחד עם ההחלטות שלו. אגב, זה רק אנשים דתיים? לא, להפך. לא, אתה נותן שירות לכולם. אני שואל אם גם אנשים חילונים אולי ברגעים האלה רוצים רב. רבים, רבים. לכן אמרתי, ברגע שמתקרבים אל המוות בכלל, אנשים רוצים לדעת שהם עשו את הדבר הנכון, וחלק מהנכון הוא ללכת לפי דרכה של יהדות. זה גם פותר בעיות אחרי המוות של נקיפות מצפון ושל כאב וכל זה, ברגע שאתה יודע שעשית את הדבר הנכון. ושיש מישהו שהוא בעל סמכות כלשהי. כן, אבל אנחנו לא המחליטים. לא, אתה לא מפעיל סמכות. בדיוק. מי שבצד השני צריך מישהו שהוא... נכון, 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 נכון. אבל אני לא מפעיל סמכות. מילה אחת אחרונה, איך אתה מסתכל על חולים ש... ואנחנו שומעים סיפורים כאלה מדי פעם שנוסעים לאותו ארגון בשוויץ כדי לסיים את חייהם? אני את החולים לא דן. אני, אל תדון את חברך שאתה גולי במקומו. אבל אני מצפה מהחברה הישראלית ומהתקשורת לא לעשות גלוריפיקציה של התהליך. כי זה קורה הרבה פעמים. לכן אני אומר שוב, מי שנמצא במצב הזה, קטונתי. אבל לעצמנו אני אומר, לומר ולעשות מזה הוא-הה, ולאפילו לעודד כזה תהליך, כדי לא ליפול על הילדים, או בגלל וכדומה, אני חושב שזו טעות גדולה מאוד, כי זה יחס לא נכון על החיים. הרב יובל שרלו, תודה רבה לך.